זוכרים רק לפני כמה ימים, יוניקורן, אירוויזיון, נועקירל, מעומעם. נכון, אז גם אני ושפו ענה קודם כל לנועה קירל על המקום השלישי ועל הכבוד שייצגה אותנו. אבל אני רוצה להביא לכם זווית קצת אחרת. יש את פרלה דנוך, אשתו של מני ממטרה. מכירים? כן. היא סטנדאפיסטית, יוצרת תוכן, והיא החליטה לקחת את השיר וככה בשיתוף פעולה עם כאן דיגיטל, לקחת את הטיימינג הזה ולהוציא קליפ כמעט זהה, מבחינה יש מלא דברים מאוד דומים לקליפ המקורי של נועה, רק היא שינתה לגמרי את המילים. השיר נקרא צולי מהשחלות, והחליטה בעצם לקחת נושא מאוד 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 חשוב. זה לא, נו, זה, היא, מאז שהיא התחתנה, היא אומרת שלא מפסיקים לשאול אותה על הריון. מה קורה עם הריון? מה קורה עם הריון? מה קורה עם הריון? מה עם ילד? והיא החליטה פשוט להציף את הנושא בעזרת באמת השיר יוניקורן. היא שינתה שם את המילים, ובאיזשהו מקום זה פרודיה, אבל כמו שאומרים, בכל צחוק יש טיפת אמת, אז פה יש הרבה הרבה אמת, ואני חושבת שבואו נראה קטע ככה מהקליפ, נשים לב למילים שם, ונמשיך. יאללה. סקרנט. היי, אל תדאגי, זה יעשה לך טוב, כדאי שתנסי כבר בקרוב, את לא ילדה מרים הרחם, מקסימום תקפיא, אולי תצאו לי מהשחלות, תפסיקו. כן, יש שם המון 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 טקסט מאוד קולע, אין שם משחקי מילים או משהו, הכל שם מאוד ברור ומובן. והיא אומרת, אם כבר לקחנו יוניקורן שמייצג את ישראל, אז הדבר שהכי מייצג את ישראל זה החוסר טקט. ולכן היא פשוט לקחה את זה, היא כתבה את כל המילים שם, כמו שאמרתי, זה בשיתוף עם כאן דיגיטל, ממליצה לכולם, כולם, לחפש את זה ולשמוע את השיר המלא, ובעיקר להפיק לקחים. אוקיי. להפיק לקחים. ממש. נושא חשוב ודרך מצוינת להעביר אותו. גם נראה לי בגלל להגיש את זה, הגיש את זה מאוד יפה. בדיוק. דרך מצוינת להעביר אותו. לגמרי.